לשאלתה השלישית, פלטה לשבתי הבגין שכתומה לעניין חסר ולא נחת. כאן הוא נותן פחות יותר... אז כאן הוא אומר כאן, אבל לא מזה כבר הורד זוקן רבו שישלם שרם. יש איזה דין גרוף וכתומה, כאן הוא מביא שזה גרוף וכתומה ולא צריכים להוסיף משהו אחר. ואחד מהדברים שהוא בהיות הוא נושם כאן דגש על זה שאין אפשרות להקטין את כוח החום, לא שייך איתו, לא צריך איתו, כיוון שזה חום קבוע, זה מחד שאין כאן חשש חיתוי, לא צריכים... אוקיי, אחר כך מביא את הסברה שזה רק לשבת, משתמשים בשבת, ולסוף הוא אומר, אפשר להדר לתלות המקום העתק פיקה שכתוב על השבת קודש, שלא יוציא את זה. זה מה שהוא כותב. עכשיו, עובדיה יוסף כותב, הוא כבר מביא את כל הדעות, הוא מדבר גם כן על תפילה בוערת על ידי נפט, זה שהיינו משתמשים בזמן עוד לפני המלחמה כאן, לפני 60 שנה, ואחר כך הוא מביא את הפלטה של השבת, כאן הוא מביא את הפלטה הנשמלית, כאן, עכשיו הוא מבין הוא מביא פוסקים יעסקה ושומר שאסור וזה כנראה לגבי אש ממש והוא מסביר שכיוון שהפלטה מחובר המכסה הזה הוא אומר ולא ידומה הוא אומר ולא דומה למה שהתיר הפוסקים כשיש תשע מתכת שאתה עושה מחובר לכן זה טוב מה שכן נדלה שהחיסו של הפלטה חלק בלתי נפרד ממנו כמו התנא שבית החורף שהביא אדמו"ר הזקן לכן אין לזה דין של גרוף וכתומה אבל לאסור כשנעשו חוטב. מדבר לא סתם. והפוך, אתה אומר שצריכים לעשות חוטב. הרי רב ישראל היום לא מוכנים. כאן הוא גם מביא את הסברה הזאת שנקרא גם מביא את הסברה הזאת ששם יחד יוכל בשמע לא שייך שאי אפשר להגביר מי לחום שלה וככה הוא בסוף של דבר הוא מכריע שהוא מותר אחר כך הוא מביא עוד כמה שיטות שמותר השיר הזה של שון כבר יותר מסובך מפני שכאן כן אפשר לשנות מידה אחרון חצי מההתר שקבעו הלך אבל השינוי של מידת החום הוא לא כמו שינוי שהיה מה זה משנה, אבל אמרו הפלטה ששבת שלא חיישי שם יחד
כאן כן, הוא יכול להוריד את החום כשהוא נשרף, הוא יכול, אם זה לא יתבשל, הוא יעלה את החום. זה ההתר זה הלך. זה רק משתמשים לשבת, ומילא הוא יודע שלא להשתמש. בסדר, אבל ההתר, מה שהם כתבו, לא שייך שאני הבנתי. לכן, אם יחסה, השאלה מה צריך לחסות. אם ישים, נגיד, נייר אלומיניום ויחסה, מה צריך לחסות? לשים בין הסיר לגוף חום, או צריכים לחסות את הידית שמשנה את החום. מה צריכים לחסות? את הגוף החמום, דהיינו בין הסיר לחימום להוסיף איזה מכסה, נגיד לשים נייר אלומיניום שייכנס בין הסיר למאיפה המקור של החום. מה? שיהיה גרוף וכתומה כמו כדי ריקונת. אבל איך זה פועל עליו? נייר כסף בין ה... איך זה פועל? אתה מכניס אותו, מה פשוט? לא עובד, לא... זה לא ממש עליי. יש איזה הבדל בין החום, יש איזה דבר נוסף שאתה שם בשביל שבת, או העיקר הוא לחצות את הכפתור שמעלה את החום ומוריד. השאלה הזאת היא לא רק דווקא בסיר הזה, השאלה הזאת היא בכל התנורים של גז, איפה אנחנו צריכים לשים את הפח, לחסות את הכפתורים או לחסות את האש. שאלה כללית, והמנהג הוא לחסות את הפח ולא לחסות את האש ולא לחסות את הכפתורים. למה? מפני שמה אמרו חכמים? תנור גרוף וכתומה. מה צריכים לחסות? את הגחלים. ומה הציע ושוכנח לעשות? לשים סיר קומית, זה כדרה ריק, שיגיע על האש. ישים פח על האש, אבל בשלו חיסת הכפתורים, הוא עשה מה שאמרו לו חכמים. ואם הוא יעשה את הכפתורים ולא ישים פח על האש, לא יעשה מה שאמרו לו חכמים. לכן הכי חשוב זה לחסות את האש, את המקור החום. לשים אלומיניום או פח בין האש לבין המאכל. יש שהוסיפו גם כן להוסיף, לחסות את הכפתור, מפני שהיחסה שלנו זה לא במקור האש. אנחנו היום מחטאים בכפתור שהיא רחוק מאש, זה עדיף גם לחסות את הכפתור. אבל זה לא עיקר, יש לו מה שאומרים חכמים, לחסות את האש. כל הסיבה שחכמים אמרו זה בשביל שלא יכול לחטות. בסדר, אבל אתה יכול להוסיף, אבל לא לשנות מה שאומרים. אתה רק תשנה מה שאומרים חכמים, זה מאוד משהו לך, לא להשתמש יותר מדי מהשכל, לא להיות בעל קבל הסוף. אני יכול לעשות ככה, תעשה כמו שאומרים לך. אחר כך תגיד לך סברה, הנה נהל, אבל הדבר ראשון לשמוע מה שכתוב בשוכנע.